שלום לכולם. לא שלחתי היום את המשימה היומית, אני שולח אותה עכשיו. וזו משימת סוף שבוע, זאת אומרת, היא להיום, לשבת, ואפילו ליום ראשון, כי יום ראשון בבוקר לא תהיה משימה, יום ראשון המשימה שלכם זה למצוא זמן, ביום ראשון בערב, למצוא את הבייביסיטר הזה, ולפנות את כל מה שאתם עושים, וב8:30 אתם מצטרפים אלינו לזום, מאוד מאוד חשוב, זה יהיה זום סיכום בעצם של כל המשימות האלה. תמיד כשפונים אליי, הורים לייעוץ ומתקשרים, זה תמיד כאילו עם מצבים אקוטיים, זאת אומרת, אף פעם לא מתקשרים לספר לי רק כמה ילד מדהים, מתקשרים לספר לי, תקשיב, המצב ככה וככה, אנחנו צריכים איזושהי עצה, ותמיד זו התנהגות מאתגרת. שימו לב, בחרתי שבוע שאף פעם לא עשינו אותו בקבוצה, שבוע משימות, ולא התייחסתי לילדים. בכוונה לא התייחסתי לילדים. למה? כי התשובה היא אף פעם לא המעשה של הילד. התשובה היא ההתנהלות שלנו הרבה פעמים, האווירה שלנו בבית, המצב הרגשי שלנו, של ההורים, המצב של האחים. ברגע שאנחנו מתחילים לתחזק את האווירה, שזה מה שעשינו השבוע, תשימו לב, מול האחים, בזוגיות, דאגנו לעצמנו. ברגע שהורדנו רגע קצת את הסטרס, פוצצנו את הבלון הזה הגדול של הלחץ, אנחנו מתחילים לנשום, ואז גם ההתנהלות שלנו מול הילדים היא טיפה אחרת, וההתנהלות שהיא הופכת להיות אחרת שלנו, זה מוריד את הלחץ מהילדים ואת התגובות שלהם, אתם מבינים? זה ממש ביצה ותרנגולת, ובגלל זה מוביל אותי למשימת סוף שבוע. משימת הסוף שבוע שלנו היא הדבקה רגשית. מה זה אומר הדבקה רגשית? כשהילד בא והוא עומד מולי, ואני אומר לו, כנס להתקלח. לא רוצה להתקלח. כנס להתקלח, אמרתי כנס להתקלח, ואמרתי לו גם לפני 5 דקות, כנס להתקלח, והוא לא רוצה, אתה לא מחליט עליי, אני לא רוצה להתקלח, והוא תוקף אותי, תוקף כאילו מילולית, או שאולי אם יש איזושהי התפרצות, ואני בא והילד זורק דברים, או אפילו מרביץ, אז מה שקורה, זה נקרא הדבקה רגשית, אני מודבק רגשית ממנו. הכוונה, תחשבו סתם, דוגמה, אמר לי פעם אבא, היינו בארוחת שישי, ואז כזה, הילד עשה איזשהו משהו, הוא הפריע ככה לכולם, אמרתי, אוכל, אז שב כבר. ואז כולם אומרים, מסתכלים עליי, שאני אשתלט עליו, והוא אומר, לא רוצה לשבת, טוב, לא רוצה לשבת, ואני אומר לו, נו, שב, זה מפריע לכולם, והוא אומר, אני לא אשב, טוב, והוא אומר, ראיתי את המבטים של כולם, והילד עושה לי, לא רוצה שב, אוטומטית עניתי לו, אותו דבר, מה זה אני לא רוצה? מי אתה בכלל שתגיד לי, אני אבא שלך? הוא אומר, תקפתי אותו. זאת אומרת, מה זה הדבקה רגשית? הילד מדבר בווייב מסוים. במצב רוח מסוים, באנרגיות מסוימות, הוא מדביק אותי באנרגיות האלה, אוטומטית זה עובר אליי. הוא אומר לי, לא רוצה לקום, אוטומטית אני מגיב אותו דבר, אני משווה לאנרגיות שלו. זה נקרא הדבקה רגשית. עכשיו, זה לא רק שאני משווה ומעלה. זאת אומרת, אני צועק יותר, אני הסמכותי פה, מי אתה שתדבר אליי ככה? אתה לא תדבר אליי ככה, אז אני מעלה, אני צועק יותר חזק. אז מה הוא עושה? הוא אומר, אתה צועק, סבבה, אני אלך, אני אפסיק, סבבה, אני אכנס להתקלח, הוא יתחיל להקשיב, ממש לא. הוא גם משווה ומעלה, הוא מתחיל גם לצעוק, הוא צועק, ואיך זה נגמר? זה נגמר או שאני צורח איזושהי שאגה, או שאני מעיף אותו לחדר, או שחס וחלילה דברים אחרים, ואז זה נגמר. אבל זה נגמר מפחד, אתם מבינים? ולא פתרנו את הבעיה. עכשיו, מה קורה? לשמחתנו זה עובד גם אחרת. זאת אומרת, ברגע שהילד בא ומעלה את האנרגיות, במקום להשוות ולעלות, זו המשימה שלכם. תמצאו את הנקודות האלה, נקודות השבר האלה, שהילד מגיב, תתייחסו לזה כאל מצוקה. בסדר? תתייחסו לזה כאל מצוקה. בראש שלכם, תעצרו, אל תגיבו. הרעיון הוא לא להגיב מיד. תנשמו שנייה. הילד עושה משהו, תנשמו שנייה. תענו באנרגיה אחרת. תנסו לברר, אפילו לשאול את עצמכם, מה הוא מרוויח מזה. זו המשימה שלכם. כל דבר שקורה עם הילד, שהייתם רגילים להגיב מהשרוול באימפולסיביות, תנסו שנייה לחשוב, להיכנס לראש שלו ולהגיד מה הוא מרוויח מזה, מה הוא רוצה. אולי הוא בדיוק עומד לסיים את השלב במשחק, ואם אני אגיד לו, טוב, אז עוד דקה, ואתה נכנס להתקלח, כן, אבא, רק תן לי לסיים. ואז פתרנו את הבעיה בלי צרות, אתם מבינים? בלי כל הטרפת הזו. אולי עכשיו מול כל הדודים והזה, כל מה שהוא רוצה, שנייה רגע רק לקחת איזשהו סלט. ואם אני אומר, טוב, יאללה, לקח אותו, אתה רוצה את הסלט, עוד דקה אני מביא לך אותו, ויכול להיות שגמרנו את הבעיה הזו בלי צרחות ובלי בעיות, אתם מבינים? אז המשימה שלכם היא לשים לב, לזהות את המצבים שאתם רגילים להגיב באימפולסיביות, ושנייה לעצור ולנשום. אגלה לכם טיפ, כשזה קורה הדבר הזה, אנחנו לא זוכרים לנשום. מה הכוונה? אנחנו לא זוכרים לנשום, אתם נושמים שם. אני אגלה לכם עוד סוד שאל תגלו לאף אחד, אבל גם עכשיו כשאני מדבר איתכם, אני נושם.
ידעתם? אני נושם, אני מכניס אוויר, אני מוציא אוויר, גם בלי שיגידו לי לנשום. זאת אומרת, אתם גם תמיד נושמים. אז מה הקטע של הנשימה? ברגע שאני נושם מודע, ולא כמו שעכשיו שאני מדבר איתכם ונושם דרך הלא מודע שלי, כשאני מודע לנשימה שלי, אז יש פה איזשהו אפקט הרגעתי, זה חלק אחר במוח מפעיל את הנשימה ואני נרגע. אבל אנחנו לא נזכור את זה ברגע האמת. ברגע האמת, מה שאני רוצה שתשימו אליו לב, זה לשפת הגוף שלכם. תמיד יש לי תרגיל שאני עושה להורים שלי, אצלי בקבוצה, אני אומר להם, תכווצו את הידיים, אני שם מולם כאילו ילד, שהוא עם הגב אליהם, ואני אומר לו, להורה שעומד מאחוריו, תעשה ככה עם כתפיים, ועם הידיים תעשה ככה חזק, ועכשיו אני אומר לו, תגיד לו ללכת לישון. ככה אני מנחה, תגיד לו ללכת לישון, ותמיד זה ככה, לך לישון, נו, אמרתי לך ללכת לישון, תמיד זה ככה. ואז אני אומר לו, עכשיו, תשחרר את הידיים ככה, תוריד את הכתפיים קצת, ואז אני אומר לאבא או לאמא, תגידי לו עכשיו ללכת לישון. ואז, לך לישון חמוד שלי. מה קרה פה? אני לא נתתי הנחיה, לא אמרתי תהיה עצבני או תהיה רגוע. פשוט אמרתי לכווץ את הגוף. ברגע שהילד בא לתקוף אותנו, תשימו לב שהשפת גוף שלכם אוטומטית היא כזו. כן? תהיו מודעים לשפת הגוף שלכם במהלך הסוף שבוע הזה. כשאתם רואים שהשפת גוף שלכם ככה, תשחררו אותה ורק אז תגיבו. אוקיי? תשחררו אותה ורק אז תגיבו, ואתם תראו שתצא לכם תגובה אחרת. תמיד תחשבו מה הילד שלי מרוויח. שתי המשימות שלכם זה כזה דבר. קודם כל, אתם צריכים לזהות שזה קורה, שאתם עומדים להגיב ככה מהשרוול בעצבים. בבקשה, גם אם אתם חושבים שאתם צודקים, אתם צודקים, בסדר? אין פה עניין של צודק ולא צודק. אתם שואלים את עצמכם, מה הילד מרוויח מזה? אולי יש דרך אחרת, עוד פתרון. זה אחד, להרגיע אותו. 2, שימו לב לשפת הגוף שלכם, גם אם אתם מציבים את הגבול, מותר להציב את הגבול, שזה יהיה אסרטיבי ולא אגרסיבי, ומתוך מקום של רוגע. תנסו לעשות את זה בסוף שבוע הזה. אנחנו נדבר על זה במוצ"ש, ואנחנו נדבר על זה בעיקר ביום ראשון. יום ראשון אנחנו נדבר על הדברים האלה. תבואו, זה חשוב. ביי בינתיים, שתהיה שבת שלום לכולם.